וגם לחזק את ידיהן של הסרבניות שהובילו את הדרך הזו בתקופה האחרונה ובראשן תאיר קמנר שגם היא נמצאת איתנו. אני מסרבת היום להתגייס לצה"ל מתוך תחושת מחויבות ואחריות למציאות פה ולהרים את הראש ולהגיד שמבחינה מוסרית מה שקורה פה זה לא בסדר והדיכוי של העם הפלסטיני לא יכול להימשך עוד. בסופו של דבר, כל המערכת מופנית לדבר אחד שנקרא הכיבוש. לא משנה מה התפקיד, הכל בסופו של דבר, כל המשאבים וכל הכוחות מופנים לדבר אחד שאני לא מוכנה לקחת בו חלק. תמרי משלנו, לא תגייסו אותה! תמרי משלנו, לא תגייסו אותה! אני חושבת שכל קול כזה יכול להשפיע על עוד בן אדם אחד או על עוד עשרות או מאות או אלפים. אנחנו באמת לא יודעות כמה רחוק הסרבנות יכולה להגיע. כשאת באה בהבנה שהמעשה של ללכת ולשבת בכלא הוא הרבה יותר משמעותי לחברה מאשר ללכת לשרת, את הולכת בראש מורם ומבינה את הכוח של הסירוב של להגיד לא, אני לא משתתפת בהמשך הכיבוש, אני אומרת לזה די ואני מוכנה לשאת בתוצאות. בוויכוח כאן אמרו שכשיגיעו אלינו הביתה, אותם מחבלים שאנחנו שולחים אתך אלינו להגן עלינו מפניהם, אז הגיעו אליי הביתה ואת אחותי הרגו. ואני עומד כאן ובשביל שלא ירגו עוד אחיות של אף אחד, והתמריות עושות את מה שהן עושות בשביל שלא ירגו יותר אחיות של אף אחד ולא ילדים של אף אחד. אני מאמינה שזה פשוט גם עניין רגשי, שכשמרגישים כל כך הרבה עצב וכאב, אז צריך להרים את הראש וצריך לקחת אחריות.